כולנו משתדלים במשך שנים רבות לקדם שלום בין הפלסטינים לבין היהודים הישראלים, ואני חושבת שאנחנו בחלק מהמקרים מאוד מתרגשים מתוצאות של העבודה שלנו, אבל הסך הכל והשינוי הפוליטי לא משביע את רצוננו בכלל, זאת לשון המעטה. ואני חושבת שאנחנו קוראים איזשהו פער מאוד מוזר בין באמת ההתרגשות המקצועית היומיומית לבין התוצאות החברתיות המקיפות שלה. ומדי פעם לכבוד לנו לעצור ולבדוק את עצמנו. הסרט בעיקר הוא מופנה לאוכלוסייה הזאת, לא לאוכלוסייה הפלסטינית, ואנחנו רוצים לעודד, אנחנו לעודד את הדיבייט הזה, את הדיסקשן על שיתוף הפעולה בין פלסטינים לישראלים, ישראלים, ולעודד אתכם that there are possible ways. We don't know all the ways. We don't know all the solutions. אין לנו את התשובות, אנחנו לא נציג תשובות. אנחנו נרצה שחלק מהדיון פה יתמקד בנושא הזה. הסכסוך נוגע לשני עמים, לישראלים ולפלסטינים, וכל פתרון של הסכסוך צריך להיות בסופו של דבר פתרון של חיים משותפים בצורה כזו או אחרת. לא נראה לנו הפרדה כפתרון, כהסכם שעליו זה בנוי, ולכן הפעילות צריכה להיות משותפת ישראלית-פלסטינית. בעינינו מאוד מאוד חשוב, זה הקמה של קהילות ישראליות ופלסטיניות משותפות. בארגון יש לנו היום 9 קבוצות אזוריות של ישראלים ופלסטינים, שבדרך כלל משהו כמו 15 ו-15, אבל מנסים אפילו להגדיל את זה, שיושבים ביחד, מחליטים מה נכון ומה הפלסטינים רוצים שאנחנו נעשה באזור שלהם, ופועלים ביחד. המטרה שלנו זה א', להראות שפלסטינים וישראלים יכולים לעבוד ביחד. המטרה השנייה שלנו, ליצור איזה תשתית שעליו יכול להיות בסיס של שיתוף פעולה לעתיד, ויהיה לנו בסיפור הזה. ההנחה שמובנת מאליה זה שאין סימטריה, ושאין, אני חושב, אפשרות לפעולות משותפות. מדי פעם אנחנו מנסים לארגן, יש לנו כנס פעם בשנה, ולפעמים אנחנו עושים גם במהלך השנה מפגשים גדולים יותר, וזה באמת לא פשוט להביא ישראלים ופלסטינים ביחד, ובכל אירוע אנחנו צריכים לעשות בחירות טקטיות, אבל ההבנה היא שהשונות הזאת היא משהו טבוע ובסיסי בסיטואציה. אנחנו מאמינים שיש לרעיון הפוליטי שאנחנו מציעים, בגלל שהוא פוליטי, בגלל שהוא לא רק מתייחס לכאן ועכשיו, ולא מתייחס אל, מנסה להכיל באמת פתרון כולל יותר לסכסוך, אנחנו מאמינים שיש לו סיכוי לגבור על התנועה הזאת של האנטי-נורמליזציה, ולעזור, אם לא להפוך את המציאות לסימטרית, מה שכנראה בלתי אפשרי, לפחות למציאות שיש בתוכה הדדיות. זו המילה שאני הייתי מעדיף להחליף את המילה סימטרית בהדדיות, ביחסים של שיתוף פעולה. אנחנו, כמו שסיפרתי, מנסות לייצר תנועה נשית עממית רחבה. ומי שאלה שהקימו את התנועה באופן די צפוי, הם היו שמאלניות. והרצון הזה לייצר תנועה עממית רחבה אומרת שאנחנו המייסדות והנשים הפעילות בתנועה מעוניינות שגם יהיו שותפות כאלה שעד היום לא נדרשה לעשות איתם שותפות כלשהי. בעיקר אני כרגע מדברת על נשים מהפריפריות למיניהם, העניות יותר, הצעירות יותר, והפריפריה הגיאוגרפית. ובנושא יחסי הכוח זה בעצם הסיפור כרגע בתוך נשים עושות שלום, שאו שיאפשר לייצר אותנו או לפרק אותנו. מה אני מתכוונת? יש מסה של נשים בנשים עושות שלום, זה פשוט מדהים. אנחנו פעילות, מאות, פעילות, מובילות, ופעילות פחות, אלפים ואולי יותר.
ולכן הדינמיקה היא מאוד מאוד מעניינת. רוב הפעילות, 90-95%, זה שמאלניות. ועכשיו אנחנו באמת מבקשות, אמיתים מבקשות, שהתנועה לא תהיה או פעם שמאל, כי בבחירות האחרונות, כל השמאלנים הצביעו ונכשלנו. אז לכן אנחנו צריכות תנועה שהיא יותר רחבה מאשר תנועת שמאל. ובשביל לעשות את זה, צריך לאפשר מקום יחד איתנו, לנשים שרוב הנשים עד היום בחייהן לא נדרשו לתת להן מקום. אז למשל, לא שמתם לב כנראה, אבל לא אמרתי את המילה כיבוש בהסבר שלי הראשוני על נשים עושות שלום. עכשיו, לא מה לא אמרתי, כי המקום הזה להרחיב את השורות זה גם לייצר שפה חדשה. מה הבעיה מילה כיבוש? המילה כיבוש היא מילת קוד, שאומרת לימנים, תראו מה אתם עושים, אתם חרות, ואומר לשמאלנים, תראו, אנחנו צריכים לעשות פה שינוי. אז איך אנחנו יכולים לבקש מנשים אשר נמצאות במקום הזה שבעצם הכיבוש מאשים אותם, וזה בא עם האצבע, תמיד זה בא עם האצבע. איך אנחנו נבקש מהם להצטרף אלינו? אז בעצם אנחנו מחייבות את עצמנו לייצר, או רוצות לחייב את עצמנו, לייצר שיח חדש. ואז מגיע נושא הכוח. ואני חושבת לעצמי, נתקלנו בפעם הראשונה כשמאלניות, כפריבילגיות, בהתמודדות, בדרישה מהחברות שלנו, לאפשר שינוי שיח ולא הובלה והצטרפות. אוקיי, וזה בעצם השאלה, שבמקרה הזה זה בתוך ישראל. ואני אופן אומרת, אולי כנשים נצליח לעשות את זה. אבל זה לא פשוט, זה דורש המון, המון, המון נשימות, יכולת ללכת אחורה, להגיד, אוקיי, מה בפנים של הבצל לעומת הקליפות? וזה מתמשך, והמתח הזה בין אקטיביזם לבין פתיחת לב, זה כל הזמן נמצא אצלנו, בין מסרים מחודדים לבין מסרים עמוקים. אין לי ציפייה לשנות את יחסי הכוח. אני פועל בתוכם, בסוף השינוי המשמעותי של הסכסוך יבוא, כמו שאמר לי מי שהיה מהחותמים של ההסכם בצפון אירלנד, הממשלות חותמות על ההסכם ואנשים מאשרים אותו. זאת אומרת, התפקיד שלנו בשתי מדינות מולדת אחת, הרבה פעמים זה לנסות לעשות את הגישור הזה, לעודד, לייצר הסכם, לייצר חזון פוליטי שיאפשר לממשלות לאשר את ההסכם, ובסופו של דבר יצטרכו קהילות שיאשרו אותו, התהליך של הדיאלוג יצטרך להמשיך, אני רואה את זה, לפרק את יחסי הכוח, אנחנו לא נוכל בסוף בלי האינטראקציה בין האנשים, שתהיה במקביל לתהליך פוליטי שהוא באמת שינוי של יחסי הכוח וחלוקה בריבונות. אני חושב שאנחנו צריכים לחשוב על איך אנחנו פועלים בתוך המסגרת הנתונה. לפעמים לא צריך לחשוב כרדיקלים. הפעולות הקטנות, אני חושב שכל אדם כמעט שנמצא בחדר הזה יכול לעשות, הן רדיקליות מספיק, גם בלי לנתץ את כל יחסי הכוח הקיימים. ואני חושב שאני מאוד מצטרף למה שיעלה אמרה על יחסי הכוחות בתוך החברה הישראלית, זה נושא שחשוב לתת עליו את הדעת במקביל ליחסי הכוחות בין ישראלים ופלסטינים. אחד הקשיים שאני מוצאת, וגם איתי עוד כמה שותפים שמגיעים דווקא מהשמאל המאוד רדיקלי, זה חוסר תמיכה מהמחנה שלי, לעשייה שאני עושה בתנועת נשים עושות שלום, וגם במקומות אחרים שאני בוחרת לא להיות רדיקלית. והדבר הזה, אני עוד לא ממש הראתי לשורש הסיבה להתנגדות הזאת, אבל אני מוצאת, לא רק אני, אנחנו, הקבוצה של אנשים אשר בוחרים להיות מהמחנה הרדיקלי, בוחרות להיות במקום שהוא הרבה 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 פחות, הוא לא רדיקלי, נקודה. אני לא ברור לי לחלוטין מאיפה מגיעה הביקורת, אבל אני יודעת שיש ביקורת חזקה מהמקום הזה שממנו אני מגיעה פוליטית, על העשייה הפוליטית האחרת. אז זה שאלה של לפתוח ולסגור שורות בצורה קצת אחרת. השתתפתי בנסיעה לבית שאן של נשים עושות שלום לפני שבועיים או משהו כזה, ואני ראיתי כרזה שמאוד התרידה אותי, ואני לא הזדהיתי איתה. והיה כתוב שם ימין, מרכז, שמאל, ומשהו לגבי שלום. אני לא באתי לנשים עושות שלום
כדי לראות כזאת כרזה, משום שאני לא מזדהה לא עם הימין, לא עם המרכז ולא עם השמאל, כפמיניסטית, והחלוקה הזאת היא מאוד, היא באה מהמקום המשותף שלנו עם גברים, למעשה לא כך משותף, אלא בעצם מקום שבו שהגברים ככה חילקו את החברה הישראלית, או את החברה בישראל, ואני לא שותפה לחלוקה הזו בכלל. זה ממש לא מתאים לי, אני הרגשתי מנוכרת מהסיפור הזה. וזה חוויה נורא נורא קשה, לחוות שהמקום שאתה חי בו, ואני באותה תקופה חייתי בדרום הר חברון, ולהבין שזה מקום שבו עם אחר עובר סבל ועובר דיכוי, וקורות בו עוולות, ומה שמגן עליך נועד לפעמים גם לפגוע ולהשפיל בן אדם אחר, זה דיסוננס קוגניטיבי שנורא קשה להתמודד איתו. אני חושב שמה שאנחנו מנסים לעשות בשתי מדינות מולדת אחת, זה לייצר פתרון פוליטי שמביא בחשבון את האמונות ואת האינטרסים של כל הצדדים. ואנחנו גם עושים את זה בצורה מוצהרת, תוך כדי שאנחנו מדברים על עקרונות ולא על פתרון אחד. בחזון הפוליטי שלנו יש מערכת בחירות, שהיא האקט הפוליטי הכי חשוב שאזרח יכול לעשות, יותר מכל הדברים שאנחנו עושים. יש מערכת בחירות שבה יש כמה ורסיות של פתרון, והחברה הישראלית תצביע, ואינשאללה שיהיה פתרון טוב, ולא פתרון שיפול לידיים לא טובות. אבל אנחנו חייבים להבין שבמאבק הפוליטי צריך להביא בחשבון את האינטרסים של כל הקבוצות בחברה הישראלית, ולנסות להפחית את השימוש בסכסוך על כל הגוונים שלו, ככלי בתוך החברה הישראלית. אני מאמין שאם נצליח לשכנע אנשים שאנחנו מסוגלים לייצר משהו שיש לו טוב משותף, שיצליח לתת טוב יותר לכולנו, ולצליח להתגבר על הדיסוננסים הקוגניטיביים האלה בדרך. אנחנו בעצם בנשים עושות שלום מבקשות מהפלסטיניות להיות שותפות שלנו ליצירת שיח ישראלי חדש, וזה מאוד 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 קשה. כמה שזה קשה לי כישראלית שמאלנית להיות בעשיית השיח החדש, זה הרבה יותר קשה לפלסטינית ישראלית, ועוד יותר קשה אולי, אני לא יודעת, יש לנו רק מעט מאוד פלסטיניות מהשטחים ששותפות שלנו. וכשאנחנו כן נפגשות, אני רואה את הטרנספורמציה לחברות הימניות שלי. אבל בעצם אנחנו מבקשים מהפלסטיניות להיות שותפות בחינוך, בשינוי של הקהל הישראלי. ולא ממש, זה לא ממש שותפות. מההתחלה אנחנו מודעות לחוסר שוויון, ואנחנו מבקשות מהם, אם אתם יכולות, תהיו איתנו באותו חוסר שוויון. אתם לא יכולות, אנחנו מבינות, וזה בסדר גמור. וזה די מובן לי למה יש כל כך הרבה אנטי-נורמליזציה נרחבת. אחרי 23 שנה של שיחות ושל ניסיון לקדם שלום, אחרי ההבטחה של אוסלו, אין פירות, לא רואים את סיום הכיבוש, לא רואים את סוף הדרך, אז אומרים אנטי-נורמליזציה, אולי אם שיתוף פעולה לא הלך, אז אולי נעשה חרם, ואולי זה יצליח. יחד עם זה, יש בתוך החברה הפלסטינית, וזה בהחלט הפלסטינים שמורבים באופן לגמרי שוויוני בפלסטיניה של ג'ורנל, יש אנשים שמאמינים בצד הפלסטיני שחייבים לעבוד יחד עם בני ברית ישראלים כדי לעבוד ביחד לסיים את הכיבוש וליצור גם כן בסופו של דבר שיתוף פעולה דו-קיום אחד ליד השני, אחד עם השני. ואני מוכרח להגיד שבפלסטיניה של ג'ורנל יש לנו סימטריה של כוח, יש לנו עורך ישראלי, עורך פלסטיני, 16 חברי מערכת ישראלים ופלסטינים, ואנחנו מאוד מקפידים שבכל גיליון יש שוויון במספר המאמרים. אנחנו גם שואפים לשוויון מגדרי, לא כל כך מגיעים עד הסוף, אבל גליה גולן מאוד שומרת על זה שאנחנו נשאף לכיוון הזה. הכי חשוב במפגשים בין ישראלים ופלסטינים זה להגדיר מה אנחנו מצפים מהמפגש. מה אנחנו רוצים להשיג בכלל? אני חושב שיעלה הסבירה את זה מאוד יפה, שאצלם הם רוצים שינוי בשיח הישראלי, ולכן הם מקיימים את המפגש, זאת אומרת, מראש יש לו מטרה מאוד ספציפית.
ואני רוצה להתייחס לשני סוגים של מפגשים שהם, לפחות בזווית שלי, חלק עובדים וחלק לא עובדים, או חלק עובדים בקושי. כשמנסים לעשות מפגש שהוא סימטרי, כלומר להביא קבוצה של פלסטינים וקבוצה של ישראלים, לעשות איזשהו דיון או איזשהו תהליך, זה סופר קשה, וזה כמעט תמיד מתחיל באכזבה מאוד גדולה. כי כל אחד חושב שהוא בטוח שהוא יבוא ויסביר לצד השני מה קורה, הפלסטינים רואים סוף סוף קבוצה של ישראלים, הם יגידו להם מה הבעיה, והישראלים יסיימו את הכיבוש, והישראלים בטוחים שהם יגידו לפלסטינים מה, שיפסיקו כבר את האלימות, ומיד הכל יהיה בסדר. ובדרך כלל, אם זה לא נמשך כמה שבועות, התהליך הזה, הוא יכול להיגמר במפח נפש מאוד גדול לשני הצדדים, כי קשה להשיג בו תוצאות. לכן גם צריך להנחות את זה, וגם צריך ללוות את זה, ולהבין שבלי סבלנות זה פשוט יתפוצץ. מצד שני, כאשר המפגשים הם לא סימטריים, ואני מדבר בעיקר על סיורים או הרצאות, שמפגשים יש בהם אלמנט אינפורמטיבי ברמה גבוהה, והוא לא בנוי על ניסיון לשכנע הצד אחד את הצד האחר, כלומר, כאשר מראש הוא לא סימטרי, הוא בדרך כלל מצליח, הוא בדרך כלל מעורר הרבה מאוד סקרנות ורצון ללמוד, ואני יודע את זה מרוב הסיורים, הסיורים שאתם עושים בלוחמים ובארגונים אחרים, או הרצאות שאנחנו עושים בפורום משפחות שכולות בבתי הספר, שמגיע פלסטיני, ואחרי שעה וחצי התלמידים שנמצאים שם, הם ממש נשארים בפה פעור, כי הם שמעו דברים שהם לא ידעו בחיים, וזה פותח להם את הראש ואת הסקרנות. אז מפגשים, אני חושב שמאוד חשוב, אם מנסים ליצור מפגשים, להגדיר את הציפייה, להבין את המכשולים, וגם את המשתתפים להנחות מראש, במיוחד אם זה מפגשים סימטריים לכאורה, להעמיד אותם מראש על הקשיים שמצפים להם, כי אחרת זה יכול פשוט להיגמר בקטסטרופה ולהחמיר אפילו את המצב. אנשים שהם לא אקטיביסטים לא ילכו לעשות אקטיביזם, אלא אם כן הם יתחילו מאיפה שמתאים להם להתחיל, וכאן זה תלוי בארגונים שעושים את העבודה. אם אני פועלת בדרך של דיאלוג, ואני יודעת שצריך כאן איזשהו תהליך, בן אדם שמפחד לעבור את הקו הירוק, לא יתחיל את הפעילות שלו באקטיביזם, זה לא יקרה. אבל אם אני מביאה את הבן אדם הזה, קודם כל להגיע. אני עוזרת לו להגיע מעבר לקו הירוק ולפגוש פלסטינים בגובה העיניים. ואחרי זה אני עושה חינוך פוליטי, לאט לאט, ואחרי זה אני אומרת לו, בוא תעשה סולידריות, תאסוף בגדים, תסיע אנשים לבתי חולים, כאילו לאט לאט לעזור לאנשים לצאת מאזור הנוחות שלהם ולהגיע יותר ויותר למקום הפוליטי. אני חושבת שזה אחד מהדברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם, לראות את התמונה הרחבה, צריך את כל הארגונים שלנו כדי שהדברים ישתנו. יש הרבה מאוד סוגים של פעילות בכיוון הזה של סולידריות, של שינוי המציאות. כדי שהמציאות ישתנה צריך הרבה סוגים, יותר מאשר דיאלוג ופעילות בשטח. ואני חושבת שהמטרה שלנו, אני כאילו אם אני פוגשת מחר מישהו שאומר לי, אני רוצה לעשות אקטיביזם, אני אשלח אותו ללוחמים לשלום. ואני מקווה שאם לוחמים לשלום פוגשים מישהו שרוצה לעשות דיאלוג, הם ישלחו אותו אליי. אני מרגישה שמאוד חסר הפרגון ההדדי הזה בין הארגונים. אולי הפתרון הוא לשתף פעולה. לשתף הרבה יותר פעולה עם ארגונים אחרים. יש אצלנו עכשיו תנועה מאוד חזקה לעשות זה. ודבר נוסף שאנחנו עושים, ורציתי גם להדגיש אותו, על מנת לא להיות כאלו שאי אפשר לשתף אותם פעולה, ואנחנו לא נוקטים עמדת תנועה, לגבי כל מיני שאלות. ויש אצלנו אנשים שבאים ואומרים, רגע, שתי מדינות מולדת אחת, זה יופי של רעיון, בוא נאמץ את זה. אחלה רעיון. והם באו ודיברו איתנו וזה, בוא נחליט שזה הפתרון שלנו. אבל יש לנו הרבה אנשים מהפתח, והם מדברים על שתי מדינות וכל הדברים האלו. אולי יש אנשים מהפתח, אולי מכירים. בקיצור, הפתרון שלנו לדבר הזה, חברים, כל אחד בתנועה יכול לאמץ לו את הפתרון, חלק מהאנשים אומרים מדינה אחת, שתי מדינות, שלוש, ארבע, לא אכפת לנו, העיקר שהעקרונות שאנחנו מדברים עליו, שבסופו של דבר כולם חופשיים וזכויות מתקיימים, ומלא מלא שאלות, BDS, כל הזמן שואלים אותנו, מה עמדת התנועה בנושא BDS? ואני אחד הכי חזקים בנושא הזה, אין לנו עמדת תנועה בנושא BDS.
יש לנו אנשים שחושבים ככה, ויש אנשים שחושבים ככה, וזה בסדר גמור, וזה מאפשר לנו, להתחבר ליותר ארגונים ויותר אנשים, וגם לצרף אלינו יותר אנשים. אני רוצה להודות לכולכם על ההשתתפות, למרואן ולצ'אק, שאפשרו לנו לקיים את הדיון הזה. אני חושבת שאפשרנו כאן איזושהי התבוננות מחודשת, גם על יחסי כוח, וגם על הנושא של אקטיביזם, כי הסתבר שהוא רחב ומורכב, וגם של שאלות נוספות של האם לפתוח או לא לפתוח לקהלים אחרים, ואיזה שינוי זה דורש מאיתנו, ואיך השינוי שאנחנו דורשים מעצמנו פנימה פוגש את השינוי שכן או לא יכול להתקיים החוצה. זה שאלות שכדאי לכולנו לאסוף אותם, להתמודד איתם, ואולי לתת תשובות חדשות. חלקן הוצאו פה.